זה הקיץ האחרון שלי אתכם. אנחנו עכשיו, שמעון, איך אומרים? אנחנו בכניסה ליישוב נעלין, מעבר לקווי שטח A. אני שחק אותה כאילו נדבר בטלפון, שלא יחשבו שאני עושה וידאו. אנחנו מהשבק פה, באנו להעמיס פה איזה אחת. יואו, רגבי חסר לי, שימו. אבל אתה רואה, חניות של תאורה, הכל... הכל בעברית, שימו. כנראה שהקהל פה בעיקר כסף ישראלי, ברוך השם. שוב פעם, אני מודה לביבי, אבל הגיע הזמן שילך. המסעית הזאת לוקחת אחורה, ברדק, אה? שילך רק בגלל שיש לו משפט לצערי. הלוואי ולא היה לו משפט. תסתכל פה ימינה? או. אם אתה מפספס פה. אתה רואים, חרדים פה, עובדים, זה, לקוחות רציניים, כל הכבוד, אני אשחק אותה כאילו נדבר בטלפון שלא יחשבו שאני מצלם. אהרון, שמיכה, אנחנו ביישוב נעלין. יש פה דברים, אתה רוצה לגן, וזה... או, שימו, מחירים נוחים אתה חושב? לעומת אלנבי, פינת אבן גבירון? מה אתה מדבר, שימו, אנחנו נבדוק אותך. הכבישים אבל התשתית לא, שימו סייבר, נו לא, אתה לא רוצה להיכנס שם? איפה אני אכנס? יש לי פעם. הוא יוצא, יפה, זה נדיר אתה. איך אומרים, תראה את הילד שם, הוא מארגן, הוא שוטר כנראה. איזה יופי. לא, לא, מעניין, שימו, שיחקנו אותה. זה כמו שאתה רואה הרכב הזה, יש לו אסמו, מספר פלסטיני, מודל. למה המסעית ככה מעכבת אותי שימו?